זהו, 46 קילומטר, חזרה לגל. סך הכל אפשר לסכם את המסלול הזה כמסלול קשה, שדורש מיומנות. יש 3 עליות, העלייה של הסופיטה, העלייה מנחל עין גב לכיוון המצוק של רמת הגולן, ואחר כך עוד עלייה נוספת ממפגש הנחלים סמך אל על לכיוון רמות. יש גם ירידות שדורשות מיומנות, וב-30 קילומטר תגיעו למטה לשביל סובב כנרת. אחרי שתסיימו את סופי כנרת, בעצם השביל הופך להיות נוח יותר, קליל יותר, לא לשכוח בגד ים. אחר כך אפשר להתרחץ בכנרת. ושוב, האזהרה החשובה, המסלול חייב להיות יבש. אם אתם רוצים לרכב פה אחרי ימי גשם, אז חכו, תשאלו, תבררו שהמסלול באמת יבש, על מנת להימנע גם מהחלקה בקרקעות הלבנות וגם מסתימת גלגלים באדמה הכבדה יותר כאשר חוצים בין המטעים.